כמו כולם, התחלתי לחשוב איך אני בעצם יכולה לעזור מפה. וחשבתי כמובן על הצוות הרפואי, כי אני יודעת מה קורה בבית חולים כשיש המון המון נפגעים ולא יהיה כוח אדם. ובמוח שלי הייתה איזו תמונה, אנחנו כולנו נוסעים ביחד. והיא שמה פוסט בפייסבוק שמי רוצה להצטרף אליה, היא מתכוונת לנסוע לעזור לבתי חולים בארץ. למחרת כבר היו לה עשרות פניות. אנשים היו ממש בטירוף רק לבוא להתנדב. והם הקימו אתר שמצד אחד יש טופס לרופאים שמעוניינים להתנדב, ומצד השני יש טופס של בתי חולים. היום במאגר יש לנו כבר 500 רופאים מכל ארצות הברית. אפילו היה לנו ברזילאי, והוא פשוט נורא אוהב את ישראל, החליט שהוא פשוט מתנדב. We are in the beginning of the shift. We are preparing. עד עכשיו שלחנו למעלה מ-170 רופאים. חשוב לציין שכולם בהתנדבות. אבל מה זה התנדבות? אנשים רק רצו לעשות משהו. אנשים מדהימים. מה שבנינו פה לא יבש אף חברת סטארט-אפ מתחילה. I have just landed in JFK. The last 2 weeks have sort of flown by. It was really just an incredible experience and I am so, so grateful. היהודים בארצות הברית פשוט מבינים את החשיבות של הקיום של מדינת ישראל. ישראל היא חשובה.